שלום על המדברים, כאן לירון גיימינג. כאן צ'ופקה, או שזה לא יקרה. צ'ופקה, כן, ככה קוראים לו. אנחנו משחקים CSGO. נכון, אני מתחיל במשחק, עדיין לא עשיתי כלום. ואני נוב. אני עושה פליי. לא בוטים. כן, find a game. מי יצפה במדינה שעושה בוטים? מי? אני לא. פאפ. מה נכתב? survival group active the אני לא יודע! מה זה? מה זה? מה זה? מה זה? דאט'מאץ', כן. קומפטטיב. לא, אתה לא יכול, אתה באיזה רמה אתה? אני רמה אחת כי רק התחלתי. מה צריכים כרטיס? איזה כרטיס? פשוט תלחץ גו! לאן אתה רוצה? בזה אני לא יכול. תבחר מפה. הנה, עכשיו אתה יכול לעשות גו. אני עושה זה כי אין לי מה לעשות. הוא משועמם! הנה, נו. כל האייטם זה גרוע שלי. אני הכי טוב בשאטגן, אני הכי טובים בעיניי. הנה, נו, איך קוראים לו? שכחתי איך קוראים לנשק הזה מכניגן. זו מפה טובה, אני מת עליה. אני שומע בזה הכי טוב. דודג'. דודג'. מה קשור דודג'? דודג' מפוקס. אתה בטוח ששומעים אותך? כן. איפה המיקרופון אבל? אני הולך לקנות עוד מיקרופון ביום הולדת. יום הולדת. הסרטון יהיה רק 10 דקות. למה? אז אנחנו ממשיכים לבד. אני צריך לשים אותה. אם אני אצליח לשים אותה. זה היה. מה זה היה? טיט. מה טיט? תתחבר. טוטוסיק. לא רואים את זה. ומה אתה עושה אצבע שלישית למצלמה? למה אתה אומר? הם לא רואים את זה. סתם לא, באמת הם לא רואים. כאילו זה... יכבו. יש לך לוגים. לא. טרוריסט. אוכל. השוטגן אהוב עליי. Come here bitches. I come to fuck your mama and fuck you mama. Holy shit! מה זה היה? תסתכלו על 44 ועל נו 44 קץ, סליחה, טעיתי 50, 61. כולם פה סרבנים! כן, איזה שרת טוב, זאת אומרת, לא כלום. שניצל! איפה השניצל שלי? בוא על השניצל. יש כאן בום. איפה? על הרצפה. יש פה דולר על הרצפה. באמת? לא. פאק יו, איפה יש פה מישהו? ייי, שינית את השם שלי גם לפאוור אייס. איפה? אכפת לי. נו. נכון, תורך. כל טור. כמעט הורגים אותי. אוף איך... אתה פה! אידיוט. סמק קורס. מה אתה צועק פה? אתה יכול לזכות בשטגן זה אם אתה לוחץ זה. נהרגתי על ידי תחת! יסתכלו כולם, הוא נהרג על ידי תחת. תודה. אני נהרגתי לפחות על אנחנו ידי ציצי. נובים. והבנו. נהרגתי על ידי ציצי. מה? תמונה! הרמונות הזאת שיש להם. תראו לכם זה ילדים בני 4-8. יש הרבה ילדים בני 8 ב-CS גורם כאלה. אוי לא, יש שמה! בן זונה. יש שמה! שירותי! יש שמה בן זונה. כמוך. הרבה ציצים מתו. אני אעשה את זה, אתה יודע? ככה ואחד חתולים מתו.
חתולי! אתה יכול לזכות בעוזי. עוזי הקוזי. אם אתה לוחץ על זה, אתה יכול לזכות בעוזי. אתה תקבל עוזי. יש לך שטגן אידיוט. לא רוצה שטגן! אתה מוחלש. השטגן. בסדר שטגן. או! get wrecked bitch! נהרגת בציצי. אף אחד כמעט לא נהרג בימינו על ידי בומס. בוא נבחר MG! סאטלמן! איזה נוב! איזה נוב! היי, נלקתי את זה! ראית עם פאקינג... איך? אבל איך? אמרת משהו! אמרת משהו! מזדן! איך? יש לי לגים רציניים! פאק רגע. פאק את הפעול. גם סטרייף עוד אגגה! תסתכל מאחוריך, מאחוריך! כול אדם. לא, חשבתי שיש שם עוד מישהו. מה זה? בן זונה. מה זה? בן זונה. כן. היי, אני אשים את אומייגאד, גט ריק, גיט ריק, ביצ'י. איפה אתה יודע בכלל לערוך? אני לא יודע לאן אני הולך, אז אני מפחד רצח. תחת וציצי אסור לספור. תחתים וציצונים אסור... האמת לא רוצה להיות חרמן. סתם לא כאילו שאני אחד כזה, לא כמוך עוד. יש שמוק. לאלוהי השמוקים הגדולים. one shot kill! אוי לא, וימס. אוי לא, וימס. יש לי להגים! הוא התחל את הפון! יש לי להגים! הודו בא מהגיהנום. יש לי להגים! דרס, ספרטה! הוא איתך. הנשק הסנו! יש שמוק! אוי לא, תחת הרג אותי! תחת עם כובע! אתם יודעים מה? בוא נעשה להם סטף רק שירגישו כמו הומואים. אתה לא תוכל להרוג אותם בסכין, אחרת זה יותר מדי בושתי. אקוזוניה! מה זה? אמא שלך. סתם. היה! תחת עם כובע הרג אותך! זה לא איזה מישהי ש... צילמה לה תחת כאבת זונים. תחת עם כובע הרג אותי. או שזה אתה תחת... זו הייתה חולצה. חולצי. רציתי להגיד לך את זה כל הזמן שזה חולצה. זה טרוריסט! היי, זה חבר שלך. תמותי! תמותי! תוסף את המקום שלך. יש לך לג. אוקיי, טוב. היא התפוצצה! היא כזה... ממך. איך שהיא ראתה אותך. לא, זה ציצימן! ציצימן! זה גם לא יכול להיות שזה בת, אבל אפשר שזה גם יהיה בן. אוי לא. אבל יש בנות גיימריות. יש! סוף סוף הרגנו מישהו! זה היה בוט! חשבתי שזה אתה. אוי לא, עוד פעם בומס, וכן זה. בומס. איך הוא פגע? אוי לא, למה התחת הזה בכל מקום? תעשה F3. F3? כן. לא, לא. איך לא עשית F3, מנה. יא מנה. היי תורי, מה אתה... רגע, זכית בשתי אקדחים, חינם, שתי אקדחים. חינוך! וינס! יכולתי להרוג אותך, וינס! וינס!
או, תראה איזה רובה סקס. יש לך? לא. אוי, לא, כבר 10 דקות. זה 10 דקות, איזה נעליים. עוד בעצירות. אז נעצור ושיהיה לנו 11 דקות. יש גם את הטעינה המהירה. זה הלחצן השמאלי. אתה יודע איזה גאון. אתה יודע איזה גאון לא אתה? אם הייתי על זה... אתה יודע מה השיא שלי במשרות במשחק אחד? אין לך. כן. תעשה ג'י. קיבלת. GG וורפליי. כל מה שאתה מקבל את איזושהי הצעה, תעשה ג'י כדי... אידיוט! כמוך. אני לא אידיוט, לא כמוך. אני אידיוט אבל לא כמוך. מה אתה קופץ? תעשה לעצמך פול דיר. מה זה מיינקראפט? אני עושה פה קמפ. אני אומר כן. לא, יש לנו קופירייט. למה? אני עושה קמפ, למה זה קופירייט? אנחנו קמפרים מסריחים. זה תיאורית. בסדר, לא יודעת מה אתה בוחר. אתה גט רד! לא! שוב פעם. זה לא גם לא היה... פאק! מי? אתה. well you fuck. או, תראו מה נעסקתי בשיט. אתה זין שאין לך. סתם. תפסיק להרג על ידי ציצי. חסקתי שוב את השטגן המחורבן. אני ירדתי בה! ציצי גדולים. תודה שלך אין, ותודה לאל. אוי לא, הוא מתלהב על משינגן. כן, אתה סטוויז. מקום ראשון ציצי, מקום שני תחת, מקום שישי איש. היי, לא קיבלנו קייס. ככה זה עובד. רק הראשון. טוב, אל תמהך עליי, בבקשה. נגמר לנו הזמן, אנחנו צריכים לסגור שיטות. ואנחנו נמשיך. היי ילדים, ולהתראות, ביי.